אני סולטן האש, ואף אחד לא יכול לנצח את האש שלי. אני יכול, אני יכול, אני לא מפחד, אני אצליח. יש, הצלחתי, אני יכול. כן, אני יכול, אני אצליח. אתה לא יכול. אני כן יכול. אתה לא יכול. אני כן יכול. אתה לא יכול. אני. אתה לא. אני. אתה. יא.